חשבנו עושים חיים, נתנו לנו עוזי, אוכל בוזבוזי, באנו למילואים. נתנו לנו עוזי, אוכל בוזבוזי, באנו למילואים. רב הסמל אמר, צריך לעשות מסדר, אז תכף עמדנו, תכף צעדנו, רב הסמל אמר. חברנו בבוקר אור, ושם האינשאלה נשען כל הלילה, אמר שצריך לחבור. ושם האינשאלה נשען כל הלילה, אמר שצריך לחבור. אז באו היתושים, קטנים המסוכנים, סתמנו אוזניים, עקצו בעיניים, אז באו הידושים.